טוב, אז שלום לכולם. בואו נדבר על אחד המושגים שאנחנו חושבים שאנחנו מכירים, אבל אולי לא ממש. ענווה. אבל רגע, לא כמו שאנחנו רגילים לחשוב עליה, לא בתור חולשה, אלא בדיוק ההפך, כמקור של כוח אדיר. בואו נתחיל עם משהו מהחיים, משהו שכולנו מכירים היטב, במיוחד בתקופה הזאת. הבית הופך לפעמים לסיר לחץ, והאגו הוא מתחיל להתלקח. הבדיחה הזאת היא נוגעת בול בנקודה, בצורך שלנו במרחב, ובשאלה איך מנהלים את הכוח והסמכות שיש לנו בתוך הבית. ובכן, מסתבר שהתשובה לכל זה נמצאת בסוד עתיק יומין. והסוד הזה הוא מתחיל במקום הכי לא צפוי, באות אחת, קטנטנה. בואו נצלול לסוד של האלף הזעירה. אוקיי, אז תראו את זה. ספר ויקרא, המילה הראשונה ויקרא. אבל אם תסתכלו טוב טוב בספר תורה אמיתי, תראו משהו מדהים. האות הראשונה, האלף, היא קטנה, ממש קטנה יותר משאר האותיות. עכשיו, סופרי סתם, אלה שמעתיקים את התורה, מדייקים בפרט הזה כבר אלפי שנים. זאת לא טעות. אז מה הסיפור פה? למה שהאות הראשונה תהיה ככה זעירה? והחידה הזאת של האלף הקטנה, היא בעצם מובילה אותנו לפרדוקס אולי הכי גדול שקשור למשה רבנו. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שהאיש הזה, המנהיג הכי עוצמתי בהיסטוריה, מתואר בתורה בתור האיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה? גדולה כזאת וענבה כזאת, זה פשוט לא מסתדר בראש. זה נשמע כמו סתירה מוחלטת, נכון? וכאן מגיע הפתרון, והוא פשוט גאוני. האות הקטנה הזאת היא בעצם פשרה. תבינו, משה בשיא הענבה שלו, רצה בכלל לכתוב ויקר, בלי א', כמו מפגש מקרי, אקראי, כפי שנאמר על הנביא הרשע בלעם. הוא רצה להקטין את עצמו, להסתיר את הקשר המיוחד שלו עם הקדוש ברוך הוא. אבל אלוהים, מצד שני, התעקש. לא, זה ויקרא. קריאה של חיבה, של אהבה, של קשר מכוון. אז מה התוצאה? האלף הזעירה היא מכבדת את שתי האמתות האלה. גם את ההכרה של משה שהכל מתנה, וגם את האמת הפשוטה שהוא כן נבחר, שהקשר הוא ייחודי. זאת ענווה שלא מוחקת את העצמי, אלא מבינה מאיפה הגדולה באמת מגיעה. והסיפור המדהים הזה על האלף הקטנה בעצם נותן לנו הגדרה חדשה לגמרי למה זו ענווה. כי ענווה אמיתית, כמו שאנחנו הולכים לראות עכשיו, היא כוח, לא חולשה. טוב, אז פה חשוב לדייק. במחשבה יהודית יש הבחנה סופר חשובה בין שני דברים שנשמעים דומים אבל הם עולמות שונים. ענווה ושפלות. ענווה זו תכונה של כוח, של עוצמה. תחשבו על משה רבינו, עומד מול פרעה, האיש הכי חזק בעולם, ולא ממצמץ, דורש בשם מנועים. זאת ענווה. שפלות, לעומת זאת חולשה, זאת כניעה. הדוגמה הכי כואבת היא אולי אהרון בחטא העגל. הוא נכנע ללחץ של העם, בדיוק במקום שהיה צריך לעמוד איתן. זאת לא ענווה, זו שפלות, זאת חולשה. אוקיי, אז איך זה עובד בפועל? איך אפשר להחזיק בחול כל כך גדול ועדיין להישאר ענב? כאן נכנס לתמונה אחד המשלים היפים והחזקים ביותר. משל שומר היהלומים. אבל רגע לפני אנחנו צריכים להבין מושג מפתח אחד, פיקדון. מה זה פיקדון? זה משהו מאוד יקר ערך שמישהו מפקיד אצלך. נותן לך לשמור עליו בנאמנות. זאת אחריות עצומה, והחפץ הוא לא שלך, הוא לא לטובתך אישית. ועכשיו בחזרה למשל. תדמיינו שומר חמוס של חברת ברינקס, הוא מוביל מסעית עם יהלומים בשווי מיליונים. עכשיו תשאלו אותו, הוא יודע כמה זה שווה? בטח שהוא יודע. הוא מודע לחלוטין לערך העצום של מה שהוא נושא. אבל, וזאת כל הנקודה, האם הוא מרגיש גאווה? האם האגו שלו מתנפח? ממש לא. למה? כי הוא יודע שכל היהלומים האלה הם פשוט לא שלו. הוא רק השומר, הוא נאמן על הפיקדון. והמשל הזה הוא כמובן עלינו, על כל אחד ואחת מאיתנו. הכישרונות שלנו, החוכמה, היכולות, הנשמה שלנו, כל הדברים האלה הם הפיקדון שלנו. וככל שהפיקדון יקר יותר, ככל שהכישרון גדול יותר, כך האחריות שלנו לשמור עליו גדולה יותר. זאת לא סיבה להתגאות, זאת סיבה לחרדת קודש, לאחריות. וזה מביא אותנו ישר למבחן הכי קשה, המבחן האולטימטיבי של העיקרון הזה, שאנחנו רואים אצל משה, השתיקה שלו. ופה קורה משהו פשוט לא יאמן. כשהיה מדובר בכבוד שמיים או בשליחות שלו למען עם ישראל, משה היה אריה, תקיף, אסרטיבי, לא מוותר לרגע. אבל אז, בסיפור המפורסם, אחיו ואחותו, האנשים הכי קרובים אליו בעולם, מרים ואהרון, מבקרים אותו באופן אישי, פוגעים בו. ומה הוא עושה? כלום, שתיקה מוחלטת. הוא לא מגיב, לא מתגונן, לא מסביר, בממה. ועכשיו תקשיבו טוב.
איפה התורה כותבת את המשפט הכי מפורסם על הענווה של משה? בדיוק אחרי הסיפור הזה. מיד אחרי השתיקה הזאת מול הפגיעה האישית, התורה מעידה. והאיש משה ענב מאוד מכל האדם. מה אנחנו לומדים מזה? שהיכולת הזאת להבחין בין הכבוד של השליחות לבין הכבוד האישי שלך, ולשתוק כשפוגעים בך אישית, זאת הפסגה של הענווה. זאת גדולה אמיתית. אז איך לוקחים את כל הרעיון הענק הזה לחיים שלנו ליום-יום? ובכן, כל זה מתחבר לכלי מעשי, פשוט וגאוני. אפשר לסכם אותו בשני פתקים. הרעיון הוא כזה, כל אדם צריך להסתובב בחיים עם שני פתקים בכיסים. בכיס הראשון צריך להיות כתוב המשפט, בשבילי נברא העולם. ובכיס השני, פתק עם המשפט, ואנוכי עפר ואפר. וזה אולי נשמע כמו סתירה, אבל זה בדיוק העניין. זאת לא סתירה, זה האיזון המושלם לחיים עם משמעות. הפתק הראשון, בשבילי נברא העולם, הוא לא בשביל האגו. הוא מזכיר לנו שיש לנו תפקיד בעולם. שליחות ייחודית שרק אנחנו יכולים לעשות. זאת אחריות אדירה. והפתק השני, ואנוכי עפר ואפר, הוא זה ששומר עלינו. הוא מזכיר לנו שכל הכוחות שיש לנו, כל הכישרונות, הם לא שלנו. הם פיקדון, הם מתנה מלמעלה. שני הפתקים האלה ביחד, הם יוצרים את האדם השלם. אדם עם תחושת אחריות ענקית, ובו זמנית מלא בענווה אמיתית. אז אולי נסיים עם מחשבה קטנה. מה עם הכוח הכי גדול שאפשר להשיג בחיים? הוא לא לרומם את האגו, לא לנפח את העצמי, אלא להפוך להיות השומר המושלם של האוצר שיש לנו בפנים.